الله أكبر الله أكبر. You stupid nigga. שלום חברים שלי, זה אני, יובל המבולבל. והיום אני רוצה לספר לכם על הבולבול שלי. עולם הפוך, הפוך, הפוך. ומלא בולבול. אני יודע מה אתם אומרים לעצמכם. אתם בטח אומרים לעצמכם, ניהו. מה אתם אומרים? מה אתם חתולים? ניהו. שולה, בולבולה. בקיצור, אתם בטח אומרים לעצמכם, בקיצור, אנחנו מכירים את יובל המבולבל ממש טוב. ובכן חברים שלי, יש עוד המון דברים עליי שאני רוצה לספר לכם. למשל, נעל מרוץ, לאיזו מוזיקה אני אוהב להקשיב? Nigga, I'm 100%. מה אני אוהב לשים על הראש? חסר קצת. נווה, בול, ברוכים הבאים. הבאים, נווה, בלבול, בול, נווה הבאים, בלבול, בול. שלום, ברוכים הבאים נווה בול. זאת השכונה שלי, פה אני גר. You stupid nigga. זאת המפה. כדי לא להתבלבל. זה העץ שלנו. זאת העץ שלנו. זה מועדון העץ שלנו. זה ספסל. זה כלב. זה איש עם איש. וזה ריקו. הקור שלי. קדימה ריקו, לדרך. Nigga, I'm 100% nigga. Nigga, I'm 200% nigga. Nigga. Why the police hate niggas? Nigga. The haters 'cause our dicks is bigger. Nigga. Why do you call yourself a nigga? Nigga. 'Cause I'm a motherfucking nigga. יובל, מה קרה? אל תשאל. מה? אמא! כן, יובל, תגיד לי, מה אתה רוצה? תביא לי... אז תביא לי גלידה בטעם חל. זה חל בראש שלך, מה חל? אז תביא לי גלידה בטעם פרוסין. מה? אוקיי, אז אפשר לקבל אולי... יובל, אתה כזה מתוק, יובלי. הנה מתנה ממני. קרטיב בטעם רמזור. מחר אני אחזור לקבל קרטיב בטעם מעבר חד... מה? זה ליד הרמזור. חסר. יובל המבולבל! עשית לי חור באוזון. מה? שום דבר, תכירו, זהו שמי לדבר של השכונה. מה? שום דבר. מה? הדבר. אז מי זה? אתם נראים אותו דבר. יש לך חבילה? חבילה? יש חבילה. מה אני אמרה? יש חבילה. תודה רבה. איזה כיף להיות. Nigga.
מועדון 3. ברוכים הבאים. קדימה, אחריי. נו, קדימה, אחריי. נו, קדימה, אחריי. היי, שלום ילדים. תראי מה קשה. הפכתם אותי לגול. תראו, הנה הילדים בטלוויזיה, תעשו להם שלום. שלום. תגיעו, אלה החברים שלי. שמעון. אוי, תראו מי זו כאן. וואי, אני לא מאמין, תראו מה זה. אז נשים על הראש צלחת. שלום, בוקר טוב. תראו מה הבאתי? קופסה. מה פתאום לא הבאתי כלום? ילדים, כמו שסבא שלי תמיד אומר, אף פעם אל תסתכל, תהיה שמח במה שיש לך. בול. אוי, הגעת פה לפה? הלו, מה קורה לך? נו, אי אפשר לקלוט את זה. זה מבולבל אני. הלו. מה קורה פה? איך תולים את הדבר? או, סליחה, אתה יכול לעזור לי בבקשה? בטח, הולך לאט יפי דפי. מצוין, אז אנחנו כמעט מוכנים. למה כמעט? כי כל אחד צריך גם להביא משהו למסיבה. ואני לא יודע מה להביא למסיבה. בוא נחשוב מה נביא למסיבה. לימונים. Here we go. Nigga. I'm 100% nigga. Nigga. I'm 200% nigga. Nigga. Why the police hate niggas? Nigga. The haters 'cause our dicks is bigger. Nigga. Why do you call yourself a nigga? Nigga. 'Cause I'm a motherfucking nigga. Nigga. Why you drink so much beer? Nigga. I don't drink beer, I drink more liquor. 'Cause I'm a nigga. Motherfucking nigga, man. I ain't all that African American shit. Fuck that. I'm a nigga. I ain't mixed, I'm a nigga. N-I-G-G-A, nigga.